באמת הורים שלי. מצלמה. עכשיו צילמת אותי אחרי זה זיון. בלילה לכת, מספיק מי. אני הילה קלמן, ואני מתביישת במצלמות. אז בבקשה תצלם אותי. את יכולה לקפוץ לי, גברת. גם אתה. אני פה האנס. האנס המצוי. אז תורידי את המכנסיים, יאללה. תזכר את הדלת. בוא נשחק. מה? קודם כל, אני מנמיך את הווליום כדי שתשמעו את הכל. לא, אור, בוא, יורם. אליקשטיין. בוא, כל האנשים, בואו. אלטון. זה כל האור. מה עם אלי? אבל מה? אני רוצה שתקשיבו למילים. אז מה אתה עושה עכשיו? אני רוצה שתקשיבו למילים. יש? מקשיבים? צריכים ללכת יותר שם, לא רואים. יובל, אני מבקש קצת שקט. קצת שקט. גולשים, אחי. נפרדים הגולשים למרות המרחקים הגולשים שהים עולה הלב דופק שהים עולה הלב דופק عشم ولا تبي لي كيلو بطنيم
אנחנו לא פריירים! אנחנו צריכים כאילו משמשים. טוב, תראה מה קורה, מה אני אומר? אני אומר זה מצב מאוד גרוע בארץ. יום הארץ בישראל! עגול מוקדם בבוקר קמים. עגול שיר! עגול שיר! חגי בוא תצטרף! שהים עולה! הלב דופק! שהים עולה! הלב דופק! הלב! סולו גיטרה! סולו גיטרה, דקלן! עובדי ליפים הם עושים! ודגלס מבצע אובדנים! כן, רני נכנס לצינור! יש כאלה! יובל לוקח פינה ויורם על הגלשן! יש כאלה עם אופנועים! יופי של קאטבק לחגי! עזוב. אני מפרלון, אחלה אווירון, איזה מין מטוס, בן משה הבוס. אני מפרלון, אחלה אווירון, איזה מין מטוס, בן משה הבוס. אני הולך בליין, נשבר לי כבר הזין, רוצה להשתחרר, למצוא מקום אחר. אני מפרלון, גרשון בשן, לא להיזהר, בן משה אברהם, לא להילחץ, המטוסים יצאו בזמן לפי הפמם. המטוס יצא בזמן והוא יאמם. הגולשים ב4 בבוקר הם קמים. הגולשים עובדי ליפים ממצאים. הלב דופק. פינת קוואסקי. אנחנו לא פריירים, אמר אשם. עצור את הוידאו. ליברמן! רונן, כנס לפרד, כנס. זה עוד זנות נגב. ליברמן, יש לנו מיקרופון חדש. לא. לא הולך, תגיד לו שלום. זאת, הררי. גם אני פה! אחר כך, תגיד לה! זאת, לא, עכשיו הוא רוצה להגיד לו שלום. דגלס! תגיד את המיקרופון שאני מכיר את המיקרופון. דגלס! רגע! מר, אתה מצלם? רונן! דגלס, תקשיבו לי. מה? תגיד לו שלום. רגע, אני צריך להגיד לו רונן שלום. רונן שלום. אחי השכן! אוי. עכשיו, רגע, יש לי משהו... רגע, על הבירה, יש פה... רגע, יש לי משהו חשוב מאוד להגיד לכולם. נא לשים לב, תרחיק את המיקרופון כדי שלא יישרף. יאללה, דפוק, שים דפיקה בדפים. עלי! עזרה! רבותיי, הוא יונק בירה. רבותיי, טקס הענקת האזרחות למר אזרח מיסטר דגלס. אנחנו גאים, שקט.
אנחנו גאים להכריז את מר דגלס בתור אזרח במדינת ישראל. אי לכך ובהתאם לזאת, על האזרח לשתות בירה. מר חגי! עד יום בפועל לשתות בירה, רבותיי. יפה! חובותיך בתור אזרח להשתכר מדי יום ויום. יום ויום להשתכר, רבותיי. שימו לב לאזרח דגלס איך הוא מפמפם. הוא שותה את הבירה. כמה מילים לאומה, דגלס. כמה מילים לאומה. ארץ ישראל, אני הייתי גאה לשרת במדינת ישראל. אני הייתי גאה לשרת בצבא ההגנה לישראל. ואני חושב שאני לא צריך לבלוע את המיקרופון. תודה רבה למיסטר דגלס, כאן שירותי הגולשים באזרחות בעם. צופית, צ'יינאטאון, להתראות. קונטל, אתה מסתיר! קונטל, תגיד לה אחרי זה, לא עכשיו. היא לא דואגת עכשיו, די. שקט. יאללה, שקט. זהו, טוב, אני ארזה ככה טוב. עזוב. פיקס. החניך שמתרגל לא יודע מה חשוב. הליצן נהיה למלך והקיק נהיה מובטל ועדיין בדרך מחפש את המזל. ילדים לובשים כנפיים